היי חברים, עשיתי לכם פה סרטון קצר של ברכת השמש עם קצת הסברים, קצת דגשים, על מנת שתוכלו לתרגל לבד מתי שבא לכם. בהצלחה, תהנו. אז אני מחליטה למטה, שאיפה. פה זה עבודה של האגן. אז כפיפה מטה, שאיפה התהפכות מעלה. עצירה בקשתה. ושאיפה כפיפה מטה מהאגן. רגליים ישרות. ראש מתכופף גם. שאיפה, התארכות. נשיפה. רגל ימין צד, רחוק וגדול אחורה, אגן שוקע למטה. רגל שמאל מצטרפת. שאיפה. כלב מביט מטה. נשיפה. עצירת נשימה ונגלוש לכלב מביט מעלה. גולש לכלב מביט מעלה. שאיפה. נשיפה חזרה לכלב מביט מטה. דוחפת עם הידיים את הגב אחורה. עקבים שעופים להגיע לרצפה. שאיפה. נשיפה. אותה רגל שהלכה אחרונה, אחורה, עכשיו תהיה הראשונה שתעשי את הצד קדימה. רגל שמאל, צד קדימה, אגן שוקע. ורגל מצטרפת. כפיפה מטה. גם מתארך. שאיפה. אפשר ככה, אפשר ככה. תבחרו מה שמתאים לכם. נשיפה. נחליף ידיים. נתארך. עכשיו אנחנו חוזרים על אותו סיקוונס, אותו רצף. נשיפה. רק נתחיל עם הרגל השנייה את הצד אחורה. שאיפה. גם מתארך. נשיפה. רגל שמאל. צד גדול אחורה. אגן שוקע. ורגל ימין מצטרפת. שאיפה. כלב מביט מטה. נשיפה. עצירת נשימה ונגלוש לכלב מביט מטה. נשיפה. כלב מביט מטה. שאיפה. בנשיפה הבאה נחזיר את רגל ימין. צד גדול קדימה. אגן שוקע. ורגל שמאל מצטרפת. גם מתארך. נשיפה כפיפה מטה. נשיפה. ידיים פתוחות בצדדים וידיים ללב. זה היה רצף אחד של ברכת השמש. שאיפה מתארך. נשיפה כפיפה. שאיפה גם מתארך. נשיפה רגל ימין צד רחוק אחורה. אגן שוקע. ורגל שמאל מצטרפת. כלב מביט מטה. שאיפה. נשיפה. נגלוש לכלב מביט מטה. שאיפה. נשיפה חזרה לכלב מביט מטה. שאיפה. נשיפה נביט צד גדול קדימה עם רגל שמאל. אגן שוקע. ורגל ימין. גם מתארך. שאיפה.
ברכת השמש. ברכת השמש משפרת את מחזור הדם והסתרת הנשימה, משפרת תנועה וחיזוק הגוף, פותחת 72 מרידיאנים חשובים לגוף, מגמישה עמוד שדרה וגפיים, ומאזנת בין השרירים הזוקפים לשרירים הכופפים. אם אהבתם, אשמח אם תשתפו אותי איך היה.